Fica, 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 fica. היי, מיני מזיקה, להפיק את הסביר, אחוי, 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 אני קרובב, רבו. היי, וקפין, וקפין, דרה, וקפין, וקפין, חשוב, וקפין, רבו. אוקיי, אלא, שסתקו לא ממענה, שחסית, מזינין, דפוני, ברשב, שם למען, ברשב, ג'ו, מזיין, שסתקו לא ממענה, דרסום שיורות, נין, הרשב, אל, טוויב, ושישו בחדנה, יאללה, מעד מזיקה, תלווה.